התוכנית המשפטית של רדיו תל אביב, בהגשת עורכת הדין ניצה כהן וקובי מחט. ערב טוב לכם, תודה שהצטרפתם אלינו התוכנית המשפטית. היום אנחנו כאן עם עורכת הדין ניצה כהן, שמתמחה בכל מה שקשור לעבירות תנועה. בעצם את מומחית גם לדין הפלילי, אבל היום אנחנו נתמקד בעיקר בעבירות תנועה. שוב נזכיר למאזינים שלנו את הפרט המאוד מעניין עלייך. את חצית את הקווים, למעשה היית פעם בשירות המשטרה, חוקרת, קצינת משטרה, קצינת חקירות, רמ"חית. שזה דרך אגב פרט מאוד חשוב שאני רוצה לדעת על עורך הדין שלי. אני רוצה לדעת שהוא מכיר את זה משני צידי המתרס. אז בואו נדבר קצת על דוחות תנועה, ואני רוצה להגיד לך, לא נעים להגיד, קיבלתי לא מעט כאלה במהלך השנים האחרונות. מה לעשות כשמקבלים דוח? כששוטר עוצר אותך ואומר לך, עברת עבירה, קודם כל תבין איזו עבירה עברת. אל תמהר לומר לו, אני מצטער, זה לא יקרה יותר. כי ברגע שאתה מצטער, הרי אתה מודה. ולכל אזרח יש את הזכות להימנע מהפללה עצמית. ולא צריך להודות כל כך מהר. זאת אומרת שאם עוזר אותי השוטר ואומר לי, תשמע, אדוני, אתה נהגת במהירות מופרזת, אתה יודע שזה שטח בנוי, ואני אומר לו, תראה, אני ממש מצטער, אני איחרתי לשידור עם עורכת הדין ניצה כהן. בשום פנים ואופן לא. בעצם הודיתי בזה. כשאמרתי את הדבר הזה, בעצם יש פה יסוד של הפללה עצמית. איך, באמת, ואחר כך מה הבעיה? בא עורך דין, והשופט אומר, תסתכל, אבל הוא אמר, אני מצטער. זאת אומרת, יש פה ראשית הודיה כזאת. הוא אמר אני מצטער, זאת אומרת, הוא עשה את העבירה, בגלל זה הוא אמר אני מצטער. אז במקרים האלה לא להפליל את עצמך, לא להודות במיידי, אבל אנחנו נדבר קצת על העבירות, ואז אנחנו נבין מה תהיה האינטראקציה שלנו עם השוטר. בואו נתחיל עם עבירות המהירות, שהן העבירות השכיחות ביותר, ואנחנו מבחינים בכמה אמצעים כדי לאכוף את עבירת המהירות. עבירת המהירות נאכפת, א', על ידי הממלז, שזה מה? שזה מכשיר לייזר, שקרן הלייזר לוזרת אותך, ואז אתה יודע מה, מגיעה לרכב, הרכב נותן לך אות, ואז נוצרת המהירות. במהלך השנים האחרונות ראיתי המון כתבות שטענו שהמכשירים האלו לא מדויקים, מזייפים, לא מחוילים. המכשירים האלה מחוילים, ניתנה להם גושפנקה של בית המשפט העליון, המכשירים האלה אווירים. לעומת הלייזר, מכשיר שהוא יותר קשה, מבחינתי, ויש עליו עוד חילוקי דעות, זו הדבורה. הדבורה זה איזושהי אנטנה שתופסת בקונוס. ואז אתה יכול לתפוס את כל מה שיש בסביבה. בגלל זה צריך לבדוק שאין רכבים נוספים בסביבה. והם מציינים גם למשל שלא עברה רכבת ולא עבר מטוס ודברים מהסוג הזה, כי זה יכול לשבש את העניין של הקרן שמגיעה מהרכב חזרה, אנחנו לא יודעים לאן היא הגיעה. זאת אומרת, את עכשיו בכובע שלך כעורכת הדין, את אומרת, כשמגיע אליי לקוח שקיבל דוח תנועה על מהירות מופרזת, והמכשיר שתפס אותו הוא דבורה, יש פה... יהיה לי יותר קל להתמודד איתו. יש צדק שאפשר להיכנס בו. יהיה לי יותר קל להתמודד איתו מאשר עם הממלז שהוא יותר קשיח. מה לגבי שוטר תנועה שנסע פשוט מאחוריי, נצמד אליי והסתכל במד המהירות שלו, כמה אני נהגתי? זה לא עובד. לא עובד ולא יכול להוכיח, זה בעייתי. אחד שנסע אחריך יהיה עם הדבורה בדרך כלל. בלי הדבורה, רק למדוד אותך עם הספידימטר, כן. עם הספידימטר שלו, זה לא יעבוד. אני תמיד חששתי שכן. בוא נדבר על בדיקות שכרות. זה עוד משהו נפוץ. רגע, לא סיימנו עם המהירויות. לא סיימנו, סליחה? אוקיי. יש לנו את המצלמות שנמצאות לכל אורך הדרך. אימת הנהגים, והם מפילים חללים. לגמרי. עכשיו, את מי מפילים? את בעל הרכב שרשום ברכב. עכשיו, אם אני בעל חברה והרכב רשום על חברה, הכנס יהיה פי 4. זאת אומרת, אם הכנס היה 750 שקל, אז הכנס יהיה 3,000 שקלים. בעבירה הנמוכה, לא בעבירה הגבוהה, לא בבית משפט. בבית משפט זה יכול ל4,000, 5,000 ו6,000, בכוונה שאנשים ייקחו אחריות. כן. שאנשים ייקחו אחריות. הרבה פעמים שווה להשאיר לחברה, שהחברה לא מקבלת נקודות, 10 נקודות. כן. כל עבירת מהירות, כזו בין 8 ל10 נקודות, יש לזה משמעות. בית המשפט לא יחפש את מי שנהג ברכב כדי לתת לו את הנקודות? החברה היא אישות משפטית, בפני עצמה, אין בעיה. אין בעיה. זה נשמעת לי לקונה בחוק. זאת אומרת, כי יש עברייני תנועה שהיינו רוצים להוריד מהכביש, בוא נגיד, בצד השני. אני אגיד לך את האמת, הם לא הבעיה שלנו. הם לא הבעיה. זה לא הבעיה שלנו, אני חושבת. אז עד כאן עבירות תנועה? עד כאן עבירות המהירות. רגע, מצלמות. דיברנו על המצלמות. כן. אז במצלמה, קודם כל צריך להוכיח מי נהג ברכב. זאת אומרת, בעל הרכב שיכול להגיד, אני לא נהגתי, נהג הבן שלי.
ואז להביא את הבן לבית המשפט, או לשלוח מכתב למשטרה, כדי שיעבירו את זה על שם הבן. עכשיו, לכל מצלמה יש התראה. יש כמה מטרים לפני כן, יש תמרור שמורה שיש מצלמה, שימו לב. שלא לדבר על זה שבווייז של כולנו כתוב 300 מטר לפניך, המצלמה, רבות מהן לא עובדות, אבל אנחנו לא יודעים אילו עובדות ואילו... הם אומרים לך, ווייז אומר לך, מי עובד ומי לא, חד משמעית. מה אתה אומר? וכדאי לסמוך עליהם? אני תמיד חושש. לגמרי. אוקיי. אפשר לדבר קצת על בדיקות שכרות? שכרויות. תראי, היום כל חתונה שאתה יוצא ממנה, ובטח באזורי בילוי מועדפים על צעירים, אתה רואה מכונית משטרתית מחכה מחוץ לחניון ובודקת רכב. אגב, אני שמח על כך. אבל כאשר שוטר נעמד לידי ומבקש להפעיל עליי את מכשיר הינשוף, בעצם לבקש ממני לנשוף, קודם כל, האם מותר לי בכלל לסרב? לא, חד משמעית לא. מה קורה אם אני מסרב? אתה נחשד בעבירת שכרות, זה יותר קשה. יותר קשה אחר כך לך להוכיח שלא עשית את זה. זאת אומרת, מי שמסרב, אומרים לו, תראה, אדוני, אם אתה מסרב, תדע לך שאתה תהיה, שכתב האישום נגדך יהיה שכרות, עבירת שכרות פרופר. ואז אתה עדיף לא לסרב. אם מישהו מתייעץ איתי, ואומר לי, תראי, רוצים לעשות לי בדיקת שכרות, אני אומרת לו, תעשה. להתמודד עם התוצאה שתצא, הרבה יותר קל מאשר להתמודד עם הסירוב. זאת אומרת, יבוא אלייך לקוח, ויגיד לך, וירשם נגדו, שבדיקת הינשוף חשפה שהוא צרך פי 2 אלכוהול מהרמה המותרת, יותר קל לך להתמודד עם זה מאשר עם לקוח שאומרים, הוא סירב לבדיקת שכרות. זה כאילו הוא שיקור כבר בעיני החוק. לגמרי נכון. זה בדיוק ההגדרה הנכונה. הוא שיקור בעיני החוק. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אוכלוסייה צעירה, אפרופו שכרות, לצערי זה... בוא נדבר ככה. קודם כל, הצעירים יודעים שניידת מחכה בחוץ, נכון? כן. הם הולכים למועדוני לילה, הם הולכים לחתונות. יודעים, יש משטרה בחוץ. ולמרות זאת, הם מעיזים ויוצאים. הוא אומר, לא האמנתי שזה יש לי שכרות. שתיתי כולו כוס אחת, 2 כוסות. מה אתם רוצים ממני? ואז הם נופלים. כן, גם אני חושב שהרבה מאוד מהצעירים לא באמת יודעים כמה אפשר לשתות. זה גם משפיע קצת אחרת על כל אחד מאיתנו. אז צריך להיות טולרנט 0. לדעתי. אגב, אני מסכים איתך לחלוטין. אני מאז אותו מקרה מצייר של 2 אורחי שין, כבר סיפרתי לך, אני חושב, הפסקתי לחלוטין לשתות אם אני נוהג. לחלוטין, לא כוסית ולא בקבוק בירה, כלום. אתה צודק, האמת היא, אנחנו לא יודעים איך זה משפיע עלינו, ומה המדד של הגוף שלנו לגבי השתייה הזאת, הכוסית הזאת. תגידי, צעירים הם יותר חצופים כשהם מתמודדים מול משטרה? יש ויש. יש חצופים יותר ויש חצופים פחות. הסטטיסטיקה מראה שהם מקבלים יותר דוחות, פחות דוחות, הם יותר... קודם כל בוא נבדיל בין הנהג החדש לנהג הצעיר ולנהג הרגיל. ככל שאתה רך בשנים בנהיגה, אתה מבצע יותר עבירות, אתה יותר חוצפן, אתה יותר חושב שכל העולם שלך, אבל זה גם כן חלק מגיל ההתבגרות שהוא נמשך עד גיל 21-22 לטעמי. בגלל זה. אחר כך אתה רואה שלאט לאט העבירות מתרחקות ממנו, כמעט ולא עובר עבירות. מה הדוחות האופייניים לצעירים? אני מניח שחרויות, מהירויות, עצור, זכות קדימה. בית המשפט מתייחס אחרת לצעירים או בגירים? לנהגים צעירים? לנהג חדש החוק מתייחס אחרת. חוק צעיר, נהג חדש, שעבר עבירת שכרות, אפשר לפסול אותו לטווח ארוך מאוד, ומזמינים אותו למכון הרפואי, והסגה היא אחרת לגמרי, מאשר נהג שנוהג כבר 10 שנים, ויש לו 5 עבירות, נגיד. את יודעת שרבים מהמאזינים שלנו הם אנשים שנהיגה היא המחיה שלהם, היא ממש הפרנסה שלהם. נהגי מוניות, נהגי מסעיות שמאזינים לנו ברגע זה, אליהם מתייחס בית המשפט אחרת? זאת אומרת, הוא מקל עליהם או להפך, מחמיר איתם? לא מקל ולא מחמיר. האמת היא שיש לו ענישה אחת כלפי כולם בערך. גם כשאתה אומר, אני נהג אמבולנס, ואני צריך את זה, כי זאת העבודה שלי, או אני מחלק סחורה וזאת העבודה שלי, אז בית המשפט אמר לו, אתה צריך לחשוב על זה קודם. כן. ובצדק. זאת אומרת, הוא לא יקל עליו בגלל זה. לא חשבתי שאולי הוא אפילו יחמיר איתו, זאת אומרת, אם אתה נהג שגם לוקח איתך נוסעים, לא כל כך יחמיר, כי באיזשהו מקום גם בית משפט מרחם. כן. מרחם, זה העבודה שלו, הוא לא מביא פרנסה הביתה כמה חודשים, זה לא פשוט. כמובן, אבל ששלילה היא עונש חמור יותר לנהג שזה אותה פרנסה שלו, כי מן הסתם הוא לא יוכל להתפרנס. עבירת השכרות תמיד תגרור אחרי השלילה. תמיד. צריך לדעת את זה, תמיד. אני רוצה שנעבור קצת לנושא אחר, והוא נושא שפושט במחוזותינו כמעט ללא הכרה. אנחנו מדברים על אופניים חשמליים. פה אנחנו מדברים על נהיגה ללא רישיון. בעצם אתה לא זקוק לרישיון נהיגה, אבל החוק כן מגביל את הגילאים. היום החוק הגביל את זה לגיל 16, אבל לא מזמן. כמה חודשים טובים. אז התחלתי לראות בשכונה אצלי אפילו שכבר יש אכיפה.
אני רואה פקחים, עוצרים, נותנים דוחות הזהרה בשלב הראשון לילדים צעירים, שאותם הם לוקחים הביתה, אני מניח שזה מרתיע חלק מהם. האם בכלל אתה יכול לחשב כעבריין תנועה, כאשר אתה נוהג על אופניים חשמליים, שאליהם לא צריך רישיון נהיגה? אתה יכול להיות מואשם גם בגרימת חבלה, ואפשר לבוא גם בטענות להורים שלך. וזאת אומרת שאם אתה פגעת בהולך רגל ונפגע קשה, אפשר לתבוע גם את ההורים שלך. כי הם האפוטרופוסים הטבעיים שלך. הם אלה שצריכים לאכוף את העניין הזה של להסביר לילד שלהם איך לנסוע, אם מותר לתת לו אופניים חשמליות, לא מותר לתת לו, כל הדברים האלה. זאת אומרת, זה לא פותר אותך מאחריות, לא העובדה שאתה קטין ולא העובדה שלא צריך רישיון רכב. ממש לא. אבל גם עם אופניים רגילות, ואתה פוגע במישהו על מעבר חצייה, נגיד, אתה יכול להיות מואשם. מואשם עם כתב אישום בבית משפט. זה הזמן לשאלת מאזין שמגיע אלינו ממש עכשיו, ובואו ננסה לעזור לעוד חלק מהמאזינים שלנו. הנה. שלום וערב טוב. יש לי שאלה. מקרה שקרה ממש לפני שבוע, שוטר עצר אותי בצד בגלל שקראתי הודעות וואטסאפ מהנייד שלי בזמן עצירה ברמזור. כאילו לא זזתי מהאוטו. אני כמובן הודיתי כי זכרתי שכל עוד הרכב עומד זה מותר. יש מצב שטעיתי? זה חוקי לעצור אותי בצד על זה? כי שוב, הדבר נעשה לא בזמן נהיגה, האוטו לא זז. הוא ויתר לי ולא עשה כלום. אבל אני הייתי כל כך כפוי שרק אמרתי תודה והמשכתי משם. היום בדיעבד אני רוצה לדעת אם זה בכלל חוקי לעצור נהג על דבר כזה. תראה, חוקי... אולי כי אחרי הכל אני הייתי בסדר. איך החוק רואה את זה? קודם כל... תודה, אריאל. אריאל, שלום לך וערב טוב. קודם כל, שוטר יכול לעצור כל אחד מתי שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה, ולבדוק לו מסמכים ולבדוק לו ניירות ולהגיד לו, אדוני, הסתכלת בוואטסאפ, הוא לא ירשום לו דוח אם הוא לפני רמזור, הוא לא ירשום לו את הדוח, אבל אם הוא פספס לרגע את הרמזור, אז הוא יכול כן לרשום לו דוח, על הפרעה לתנועה. בדיוק על זה חשבתי, זאת אומרת, אני חושב, המשמעות שאני נתתי בראש לעניין הזה של כשאתה לא נוהג, זה כשאתה עומד בצד בחנייה. אם אתה עומד בצד ובחנייה, אף אחד לא ידבר איתך. נכון, אבל אם אתה לפני רמזור, ומישהו אפילו צופר אחריך, וואלה, אתה מפריע לתנועה גם בזה שאתה קורא וואטסאפים או הודעות אחרות תוך כדי נהיגה, וזה לא לעניין. לא צריך לקרוא הודעות ולא וואטסאפים תוך כדי נהיגה, גם לא ברמזורים. זאת אומרת, אם אני מבין מה שאת אומרת, זה על פניו לא ייתנו לך, אבל אתה בהחלט, שוטר שייתן לך, יכול תמיד להצדיק את זה בזה שהפרעת למהלך התנועה התקין, נכון. ואז אתה חשוף. בקיצור, תשאיר את הטלפון שלך בתא כפפות, ואל תסתכל על הודעות SMS, כולנו חוטאים בזה, וזה איום ונורא. היום ונורא. אנחנו יוצאים להפסקה, פרסומות קצרה. שיר בעצם לפני כן ואחר כך הפסקה, אבל אנחנו חוזרים עם שלל נושאים שיהיו שווים לכם לפעמים המון עוגמת נפש ולפעמים אפילו כסף. אז תישארו איתנו. התוכנית המשפטית של רדיו תל אביב בהגשת עורכת הדין ניצה כהן וקובי מחט. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו עם עורכת הדין ניצה כהן בתוכנית המשפטית, אנחנו מתעסקים בעבירות תנועה וקצת גם בדין הפלילי שהוא עוד תחום מומחיות שלך, ועל קו הטלפון שלנו נמצא עורך דין ישראל מזרחי שמתעסק בדיני תעבורה וגם בעניינים פליליים. אז הנה, קולגה שלך, שלום לך עורכת דין מזרחי. ערב טוב. תראה, אני רוצה לשאול אותך, אולי להקדים ולשאול אותך שאלה כללית. האם אני כנהג או כעבריין תנועה פוטנציאלי, וכולנו קצת עברייני תנועה, אתה יודע, האם אני יכול לנסות בכלל להתחיל ולהתמודד לבד, או שסומה עליי לנהוג בשום שכל, כמו שאמא שלי אוהבת להגיד, וקודם כל לפנות לעורך דין לדיני תעבורה? תראה, א', כל אזרח יכול באופן עצמאי לגשת ולנסות להתמודד בכוחות עצמו עם מה שקורה בבתי משפט, אבל צריך לזכור שבסופו של דבר דוחות תעבורה זה משהו שהוא פלילי, הוא מתנהל לפי סדר הדין הפלילי, יש חומר ראיות שנמצא בתוך התיק, ואני חושב שכעורך דין, שגם אני מתעסק בתחום הזה הרבה זמן, חשוב להיחשף לכל החומר ולהבין למה אתה נחשף. זאת אומרת, אם אתה מגיע לבד, בלי ייצוג, הסיכוי שתבין מה שקורה בתוך החומר ראיות שנמצא בתיק, גם אם הוא לא הרבה אגב, הוא לא גבוה. אז תמיד רצוי וכדאי להתייעץ עם עורך דין שמבין בתחום. זאת אומרת, אולי הצד השני של המטבע היא השאלה הבאה, באילו טעויות נפוצות אתה נתקל, שאנשים מגיעים אליך, מה שנקרא, אתה מכיר את זה שאתה הולך לספר, שאתה מנסה לספר את עצמך, ואז עם התיקונים אתה הולך לספר? זאת אומרת, ההתמודדות של הספר כבר הרבה יותר קשה, כי עכשיו יש כל מיני קרחות, עם אילו טעויות נפוצות אתה נתקל, שלקוחות עושים? אני יכול לתת לך דוגמה שבעיניי היא דוגמה מאוד נפוצה, אנשים נוטים להקל ראש בכל החומרה של העבירות
של עבירת שכרות לדוגמה. אנשים חושבים שהם מגיעים לבית משפט, אז אוקיי, נסעתי שאני טיפה שיקור, אני לא הייתי שיקור, אבל אמרו שאני שיקור, אבל לפי החוק אתה נחשב שיקור, זה לא משנה איך הרגשת. בסופו של דבר, אנשים מגיעים לבתי משפט וחושבים שהם יכולים לצאת בעונשים שהם קלים, אבל אנשים לא מודעים לרף הענישה שיש בבתי משפט ולחומרת עונשים שיש בבתי משפט. בסופו של דבר אנשים מקבלים עונשים שאחר כך להתמודד איתם, זה הרבה יותר קשה לעורך דין, מאשר אם היו מגיעים אליו לפני שהם היו ניגשים לבד לבית המשפט. תאמר לי, ישראל, אני לאחרונה נתקלתי בכל מיני נהגים חדשים שיש להם הרבה תאונות דרכים. מה אתה יכול לייעץ להם? א', חשוב לשים לב שהיום נהג חדש שהוא מורשע בבית משפט כמעט בכל עבירה למעט עבירות שהן ספציפיות, וזה בתוך תקופת הנהג החדש שלו, הוא יצטרך לעשות מבחנים, אם זה מבחן עיוני, אם זה מבחן מעשי, בסופו של דבר שהוא בא לחדש את הרישיון לרישיון קבוע. יש דרכים להתמודד עם זה, אבל אני לא חושב שכאן זה המקום להרחיב בנושא הזה. מה שאני ממליץ זה א', תלוי גם בסוג העבירה, א', זה לא לסיים את התיק, אם זה הזמנה לדין, לא לסיים את התיק במסגרת הנהג חדש, לנסות לפנות לעורך דין שייתן לו ייעוץ יותר מרחיב ומקיף בנושא הזה, איך אפשר באמת להתמודד עם שאלה של לא להצטרך ולעשות את המבחנים מחדש לצורך קבלת הרישיון. אני רוצה לשאול את שניכם, תחת אילו מקרים בעצם נקרא נהג לחקירה תחת אזהרה במשטרה? במקרים של נהיגה בפסילה, במקרים של תאונות דרכים, במקרים של נהיגה בשכרות, כשסף השכרות הוא גבוה מאוד, או תחת השפעת סמים, תמיד הוא יחקר בתחת אזהרה. עכשיו, במקרה כזה, מכיוון שאני עברתי תאונת דרכים והגעתי למשטרה ואמרו לי באמת שאני נחקר תחת אזהרה, ולפעמים אתה לא מייחס לזה את החשיבות הנדרשת, אתה לא לגמרי מבין, אתה יודעת, הרבה פעמים אני למשל הגעתי אחרי שנשברה לי יד והגן והאף, ואתה מגיע קצת חבול ולא כל כך מבין מה אתה עושה, ואתה מגיע ואומרים לך את זה ככה כלאחר יד. למעשה, יש פה אמירה כבדת משקל כשאתה נחקר בצורה כזאת, גם אם החוקרת מולך היא סופר נחמדה, אתה עדיין נחקר תחת אזהרה. היא סופר נחמדה, אבל היא תשאל את השאלות שהיא רוצה. תשים לב. כן, זה גם מה שבעצם מחזיר אותנו לשאלה הראשונה, למה כדאי לפנות לעורך דין ולא ללכת לנסות להתמודד לבד, כי אתה לא בדיוק מבין מה קורה, ואז בסופו של דבר אתה מקבל תוצאה שאתה ממש לא רוצה אותה. לחקירה כזאת אני יכול להביאו כבר עם עורך דין? ברוב הפעמים כן. תמיד. אם אני לא טועה, תמיד. הנה טעות שאני עשיתי בעצמי, זאת אומרת, כן הייתה לי עורכת דין, אבל לא חשבתי שאני צריך להביא אותה למשטרה, לאותה חקירה. זה מדהים, כאילו, ואני מחזיק מעצמי אדם לפחות סביר בממוצע אינטליגנציה, אוקיי? לא טיפש. כי אתה חושב, לא עשיתי כלום. כן. אתה אומר לעצמך, מה אני צריך עורך דין? אני לא עשיתי שום דבר, מה קרה? וזה לא נכון. והנה, העובדות יכולות לדבר נגדך בקלי קלות, ואני לא רוצה להגיד שהמשטרה יכולה להכשיל אותך, אבל אני לפחות להוציא ממך משהו שלא רצית לספר. אני רוצה רגע להתייחס עם שניכם לסוגיה שאותי לפחות מאוד מטרידה, אני נוסע בשכונה. אגב, אני רוכב בעצמי על אופניים חשמליים, אבל גם אצלי בשכונה. יש המונים, כולל בני נוער מאוד צעירים, אפילו אם הם נוהגים במסגרת החוק. סיפור שאני קורא בעיתונים, ממש הנה סיפור מהארץ, שאני קורא על נהג אופניים בן 15, רוכב אופניים שנהרג בכביש 40. סיפור עצוב נורא. במהלך 2015 17 רוכבי אופניים שנהרגו. במהלך 2016 אנחנו עוד מעט מסכמים אותה. 16 רוכבי אופניים. כל עניין החקיקה בתחום הזה הוא מלא בחורים עדיין. התחלת קודם לספר לי, עורכת הדין כהן, על כך שבעצם יש אחריות על רוכב האופניים, ואפילו על הוריו היה והוא קטין. שוב, מה ההורים צריכים לדעת שהם לא יודעים בקשר לאופניים חשמליים? שהוא מסוכן, ושהוא כלי רכב לכל דבר, אפילו שהוא לא צריך רישוי. לדעתי, בהמשך הוא יהיה חייב רישוי. נראה לי שזה ההליך שהולך לקרות. אגב, כבר יש איזושהי פסיקה שהיא כרגע, אם אני לא טועה, נמצאת בפתחו של בית משפט מחוזי, לגבי מה קורה לבן אדם שנוהג כשהוא שיקור על אופניים חשמליות. האם הוא נחשב כבן אדם שנסע ברכב מנועי ומשכך הוא יחשב כנהג שיקור, או שזה דינו כסתם אופניים רגילות ללא מנוע. זאת אומרת, אני בחור צעיר שחושב לעצמו, אני אתחכם לחוק, אני לא ארכוב על האופנוע שלי או על הרכב שלי, אלא יבוא עם אופניים חשמליים, שם אני אוכל לשתות לשוחרה ולבלות כאילו אין מחר, ולמעשה, אני, על פי הפסיקה הזאת, אתה אומר, אחשב כנהג שיקור, אפילו שרכבתי על אופניים חשמליים שלא דורשים רישיון נהיגה.
כן, אם כי הפסיקה הזאת יכולה להשתנות בהמשך, כרגע זה המצב שקיים. אתה יודע מה, אני מברך על כך. נכון. אז גם במקרה כזה, היה ואני הצד של עבריין התנועה, כדאי לי להתייעץ בעורך דין, היה ועברתי עבירת תנועה כשאני רוכב אופניים. לדעתי כן. גם לדעתך בטח, נכון? כן. חברים, תודה רבה על יש לי עוד משהו אחד מאוד מאוד חשוב. בטח. נהגים חדשים. נהגים חדשים שמשלמים דוחות, אפילו שהדוחות האלה לא כרוכים בנקודות. לדוגמה, עבירת מהירות, 250 שקל, 0 נקודות. אם הוא משלם את זה, הוא הופך להיות נהג חדש עוד הפעם, והוא צריך לעשות עוד פעם מבחנים. וואו. אז שימו לב, יש לכם עבירות, אבל נהג חדש, לא למהר לשלם. אני מייעצת ללכת לעורך דין, אבל... זאת אומרת, במקרה כזה ללכת לעורך דין ואז בעצם להגיע לבית משפט? לא, לדחות את המשפט עד שהוא גומר להיות נהג חדש, הבנתי. לפחות. הבנתי, זאת אומרת, יש דרך... יש דרכים להתמודד עם זה. כי זה, מבחינת הענישה זה כלום, זה 0 נקודות 250 שקל, אבל זה בעייתי. אז זה גורם לך להישאר נהג צעיר לתקופה ארוכה יותר, מה שיכול בפעם הבאה שתעבור עבירת תנועה, לעלות לך ביוקר. עצת זהב ששווה ללא ספק. חוקי התנועה היום זה לא משחק, לא צריך להקל ראש בהם. עורך דין מזרחי, תודה רבה לך על השיחה המעניינת הזאת. שמחתי, תודה רבה. ובהצלחה, וזה הזמן לעבור לשאלת מאזין נוספת. שלום עורכת הדין כהן, מה שלומך? היי קובי. הנה שאלה שכבר הרבה זמן מעסיקה אותי. בערך מהיום שקיבלתי רישיון, ואשמח לתשובה שתסכם לי אחת ולתמיד ואהיה חכם יותר כשאני נוהג. מה הם התנאים לביצוע חיפוש ברכב של נהג שנחשד בנהיגה בשכרות? נניח והינשוף שלי יצא חיובי. השוטר יכול לחפש ולחטט לי ברכב כרצונו, הוא יכול לקחת לי את הרכב על המקום ולהחרים לי. אשמח לכללים האמיתיים של השוטרים מול הנהגים שנעצרים לינשוף ויצא שהם שיכורים. תודה רבה, עודד. אז בעצם האם, אני חושב, אם אני מבין את השאלה נכון, זה האם בדיקת הינשוף שחשפה שהוא נהג בשכרות, או תחת השפעה של חומרים מסוכנים, האם היא עילה שמצדיקה חיפוש ברכב גם ללא הסכמה? כלומר, האם זו נחשבת, לצורך העניין, מידע מוקדם נניח? לא. זה עצירה אקראית, עצרו אותו באופן אקראי. לא שהיה להם מידע מוקדם צריך להיות רשום באיזה מקום. זה לא בא יש מאין. יש איזה דוח מידע, אתה חשוד שאתה משתמש בסמים, אתה הולך לנהוג עכשיו, אני הולכת ואני יוצרת אותך. זה מידע מוקדם. אבל במקרה הזה שאני יוצרת נהגים שיוצאים אפילו מאולם חתונות, אחרי איזה איקס מטר ואני עושה חיפוש. לא, אני לא עושה חיפוש, סליחה. אני בודקת ינשוף ונשיפון, אני לא רשאית לחפש ברכב שלהם. אבל אם אני שוטר וראיתי אותך יוצא מהאולם, מחזיק בקבוק בירה ביד ושותה אותו, זה לא מידע מוקדם? זה לא, אני רשאית לעשות לך את הבדיקת ינשוף. לא, אבל אני שואל אם אני לא אוכל לחפש... מידע מוקדם זה לגבי סמים, רק לגבי סמים. רק לגבי סמים. רק לגבי סמים. אוקיי, יצאת מהאולם עם ג'וינט ביד. אני רשאית לחפש לך. אז אני רשאי לחפש. זאת אומרת, זה נחשב מידע מוקדם. זה לא מידע מוקדם, זה ראייה, כבר בכלל ראייה. כן. יותר ממידע אפילו. אוקיי, first hand, ראיתי אותך עושה את זה. גמרנו. עברת את העבירה. נגמר הסיפור. אין בעיה. אוקיי, אז... אבל מעבר לזה, אם אין מידע מוקדם, מודיעיני אחר, אתה רשאי לסרב לבדיקה באוטו. נכון מאוד. אבל אני רוצה להגיד לגבי הלקיחת רכב שהוא שאל שם, יש קצין משטרה רשאי לפסול את רישיון הנהיגה של הנהג ל-30 יום, מה שנעשה כמעט באופן אוטומטי, ורשאי גם להשבית לו את הרכב ל-30 יום. אז הוא שומע טענות למה כן, למה לא, ואז הוא מחליט. אז הוא כן, את הרכב הוא כן יכול להשבית. אחרי הפסקת הפרסומות אנחנו נרחיב עוד קצת בעניין הזה, זה הולך להיות מעניין, ואתם יודעים מה, אתם תופתעו אפילו מחלק מהתשובות, אני כבר שמעתי אותך ככה בהפסקה מדברת על נושאים שחשבתי שאני יודע מה דינם, מסתבר שאנחנו לא יודעים דבר, אז תישארו איתנו מיד אחרי השיר והפסקת הפרסומות, אנחנו חוזרים. התוכנית המשפטית של רדיו תל אביב, בהגשת עורכת הדין ניצה כהן וקובי מחט. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו התוכנית המשפטית, יחד איתי עורכת הדין ניצה כהן, שהיא מומחית בדין הפלילי, ואנחנו נדבר היום דווקא על תחום מומחיות אחר שלך, שהוא כל עניין עבירות התעבורה. תראה, אנחנו דיברנו קודם על מה שנקרא עבירות שכרות, ונהיגה בשכרות היא משהו שהחוק לא מקל בו ראש בכלל, ובצדק. יחד עם זאת, אני קורא סיפור בעיתון, והאמת שאני קורא כמה כאלה, אבל הנה סיפור אחד על אדם שנתפס נוהג בשכרות בשנית, אבל עונשו מומתק. והסיפור, כדי לקצר אותו ככה, הוא על תושב קריית מלאכי שנתפס בפעם השנייה בחייו נוהג בשכרות, ואני רק לספר למאזינים שלנו שבעצם העונש על נהיגה בשכרות הוא 2 שלילת הרישיון שלך.
ומכיוון שהבחור פה כתבה עורכת הדין שלו, שלילה כזאת ארוכה, תדרדר את משפחתו למצב של ממש עוני, החליט השופט גם בעקבות כשלים ראייתיים שנמצאו בתיק, להמתיק את עונשו, ו3 חודשים בלבד נגזרו עליו, סוג של פסילה. אז מה אנחנו יכולים להבין מהמקרה הזה? אנחנו יכולים להבין שלא היו מספיק ראיות בתיק. קודם כל, כשעבירת השחררות היא 2 גוררת עונש של 2 בצדה, זה עבירת שחררות פרופר. עורכי הדין משנים את העבירה לנהיגה תחת השפעת משקאות חריפים, ואז העונש בחוק הוא 3 חודשים מינימום. וכבר נגמר 2, 2 הלכו הצידה, נשארו לנו 3 חודשים מינימום, זה לא העונש שמקבלים, מקבלים כמה חודשים יותר, אבל עדיין זה לא 2 גם כן. עכשיו, איך אנחנו מגיעים למצב הזה שאנחנו משנים את העבירה? אנחנו משנים את זה לאור חומר הראיות בתיק. בהרבה מאוד מהמקרים אנחנו רואים שיש לנו בעיה ראייתית. מה זה בעיה ראייתית? התובע במקרה הזה צריך להוכיח מעל לכל ספק שהאדם עבר את עבירת השחררות, ואם שוטר אחד מוסר א', שוטר שני מוסר ב', יש לנו בעיה ראייתית, ואז אנחנו מעדיפים להגיע להסדר טיעון, ולהגיע לאיזה עונש רצוי לשנינו, מאשר לנהל את התיק הזה. לא שווה לנהל את התיק, לא לנאשם, שהוא לא יודע מה יקרה איתו אחר כך, ולא לתביעה. גם מבחינת בית משפט, עדיף להגיע, לסיים תיקים מהסוג הזה. עכשיו, כשדיברנו קודם על עבירות של מהירות מופרזת, ציינת כמה דרכים שבהן באמצעותן המשטרה יכולה להוכיח מהירות מופרזת, כמו דבורה, כמו מכשיר הלייזר ומצלמות התנועה. כשאנחנו מדברים על עבירות של שכרות, כיצד יכולה המשטרה בעצם להוכיח שמישהו הוא שיקור? האם הינשוף הוא האמצעי היחידי? הינשוף הוא האמצעי היחידי, והאמצעי הנוסף זה בדיקת דם. לוקחים לדוגמה, אם אני חולה ריאות, ואני לא יכול לנשוף, ואני אומר לשוטר, אני חולה ריאות, אני לא יכול לנשוף. במקרה יש לי אחד כזה במשרד, הוא באמת שוקל 40 קילו, אדם בן 70, לא יכול לנשוף, כל הריאות שלו גמורות. והשוטר לא, אני עושה לך בדיקה, ובבדיקה יצא נכשל, לא הצליח, נפח נשיפה לא מספיק. מה עושים במקרה הזה? לפי ההנחיות צריך לקחת אותו לבית חולים. אבל שוטרים לא ממהרים לקחת לבית חולים, אומרים לו, אדוני, טוב, בסדר, תחתום, יאללה, ביי, תלך. ואחר כך העורך דין מתמודד עם זה, ומביא את כל התיעוד הרפואי, ומראה שהוא לא יכל לנשוף. ואז אנחנו מגיעים לאיזשהו קומפרומיס כזה, שמגיעים לאיזשהו הסדר שמתאים לשני הצדדים. את יודעת, כמי שצופה בסרטים הוליוודיים, אנחנו תמיד מושפעים מהמראות האלה של השוטר, שאומר לך ללכת עקב בצד אגודל על קו ישר, לגעת באף, גם זה קורה? ודאי, זה אחד מהבדיקות. קודם כל, אני אתחיל מההתחלה. שוטר עוצר אותך לבדיקה, אתה חייב לעצור. לא צריך להיות חשוד, הוא יכול לעצור כל אחד, בלי חשד, עם חשד זה לא משנה. הוא עוצר אותך, הוא אומר לך, אדוני, אני עושה לך בדיקת נשיפון, לפני הינשוף. אם יש אינדיקציה לשחרות, אז הוא אומר לך, תעמוד בצד, תכף יגיע השוטר השני. או שאני אמשיך לעשות לך את הכל. אם אין אינדיקציה לשחרות, הוא יכול להגיד לך, תיסע, הכל בסדר. ברגע שיש אינדיקציה, הוא אומר לך, תעמוד בצד, הוא התחיל לעשות לך את בדיקת המאפיינים, זה הבדיקה שאתה ציינת, עקב בצד האגודל, הבאת אצבע לאף, לראות מה ההתרשמות שלו הכללית מהחשוד הזה. עכשיו, גם זה חלק מהראיות במשפט, זאת אומרת, אם הוא הולך עקב בצד אגודל והוא לא סוטה, אז הוא כותב, הוא הלך בסדר. הוא לא הכתיב בהבאת אצבע לאף, הוא הכתיב בהבאת אצבע בפעם השנייה 5 פעמים. הוא מציין את כל הדברים האלה, ואז יש לנו אינדיקציה מה ההתרשמות של השוטר, ואחר כך הוא כותב בעצמו מה ההתרשמות שלו, קל, כבד, בינוני. איך הוא רואה את השיקור הזה, אם בכלל. זה אחד הבדיקות שתמיד עושים, ומחתימים אותו גם שמה לגבי עבירת הסירוב, ושאסור לו לסרב, מסבירים לו מה זה, ומחתימים אותו, ואז ממשיכים הלאה, יש לו חובת היוועצות עם עורך דין, והוא מקבל טופס שהוא רשאי לדבר עם עורך דין אם הוא רוצה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על שכרות, זה כולל תחת הקטגוריה הזאת נכללת גם, למשל, נהיגה תחת השפעה של סמים? לגבי סמים הסיפור הוא יותר קשה. לגבי סמים, צריך להיות חשד סביר שהאדם משתמש בסמים. זאת אומרת, אלא אם כן אני באה אליך, אני אומרת לך, אני רוצה לעשות לך חיפוש ברכב. אתה יכול להגיד לי לא. ורצוי שתגיד לי לא. כי אין כל סיבה, אם אין לך שום חשד כלפיי, שתעשה לי חיפוש ברכב. אוקיי. פעם זה לא היה. היום אתה רשאי להגיד לא וחובתך להגיד לא. כן. עכשיו, למי הם הולכים? לכל אלה עם השנטי בנטי. כן. אומרים לו, בוא אדוני, בוא, אתה חשוד בהחזקת סמים, בוא איתי. אז הוא יכול להגיד לו, אל תחפש לי באוטו, אני לא רוצה. אבל בדרך כלל האנשים האלה אומרים, תחפש, מה אתה רוצה? מה יש לי להפסיד? עכשיו, אם מוצאים איזה בוף או איזה ג'וינט באוטו, הלך עליו.
כן. לוקחים אותו לתחנה, בדיקת שתן, שולחים את הבדיקת שתן למעבדה, ואם יש שם סמים, אז הוא כבר חשוד בנהיגה תחת השפעת סמים, שהעבירה היא יותר קשה מהעבירה בזה, בעבירת שכרות. זה עובר למכון הרפואי, המכון הרפואי קורא לו, בודק אותו, מבחנים פסיכולוגיים ועוד כל מיני. זה היה והם מצאו משהו באוטו, אבל היה... לא, גם אם לא מצאו, הם עשו לו בדיקת שתן, והבדיקת שתן יצאה חיובית. הבנתי. עכשיו, אבל היה ולא אישרתי שיחפשו לי באוטו, ובכל זאת, אתה יודעת, יש אנשים שאפילו נוסעים, אני לא, אולי אני טועה פה. שוכחים. כן, מה זה שוכחים? אנשים, קודם כל, השפעה של חלק מהסמים נשארת בדם גם שבועיים אחרי. לא לנהוג כשיש לך השפעה. לא לנהוג. אבל פה את נכנסת למקום מאוד מאוד הזוי. כי אני מסכימה איתך. אם השפעת סם, למשל ה-THC, שהוא החומר הפעיל במריחואנה, נסעת לאמסטרדם, מקום שמותר לעשן בו, עישנת, חזרת כעבור שבוע לארץ, והשרידים של החומר נשארו אצלך בדם, אתה יכול להיחשד כמי שנהג תחת השפעת חומרים מסוכנים. בהחלט כן. חד משמעית כן, לא רק בהחלט כן. מדהים. אז אני רוצה להגיד... זאת אומרת, אם עכשיו אתה עוצר אותך שוטר, ראית מריחואנה, חזרת, הגעת לארץ, עוצר אותך שוטר, אומר לך, אתה חשוד, אני רוצה בדיקת שתן, אתה אומר לו, בבקשה, בוא תעשה לי בדיקת שתן. בדיקת שתן יצאה חיובית, אכלת אותה. בנהיגה תחת השפעת סמים. בית המשפט יכול להתחשב בסיפור אישי כזה, שבו אני מספר שלפני שבועיים הייתי באמסטרדם? לא מעניין אותו. התוצאות מעניינות אותו. מה שאנחנו רואים, זה מה שמעניין אותו. זאת אומרת, לא קמו עדיין לא קמו חוות דעת משפטיות שאומרות שאחרי שבועיים אמנם שרידים של החום יכולים להישאר בדם, אבל מבחינת השפעה על הנהיגה היא אפס. אפשר לבדוק, לא, חוות דעת כזאת היא לא קמה, אבל הוא יכול לדעת כמה ה-NTSC בדם, כן, ה-THC בדם, כמה יש לו, זה הוא יכול לדעת, הוא יכול לתת לנו, הוא נמצא לו ככה וככה. תחליטו אתם מה אתם רוצים לעשות עם זה. אבל אין פה גם כן, סובלנות אפס. טיפה ואתה נחשד לתחת אמרנו קודם שלבדיקת של שכרות אסור לי לסרב, כי אם אני אסרב אני נחשב כאילו הודיתי. האם לבדיקת של נהיגה תחת סמים מותר לי לסרב, כלומר לבדיקת שתן או בדיקת דם? אם עצר אותי שוטר אקראית ואמר לי אני רוצה לעשות עליך חיפוש, אתה יכול לסרב לו. כן. אם זה לא אקראית, אם יש לו מידע מוקדם, אתה לא יכול לסרב לו. הבנתי. אני חושב שזה הזמן לשאלת מאזין נוספת. בואו נסייע קצת לקהל המאזינים. בבקשה. ערב טוב, ניצה וקובי. רציתי לשאול את ניצה מה לעשות כאשר קיבלתי דוח תנועה ולא אני נהגתי ברכב. קיבלתי בדואר דוח מהירות, ועל פי היום בו צולמתי ישר ידעתי שזה היה היום בו חברה טובה נהגה ברכב שלי בזמן שאני הייתי בחול. כלומר, לא אני נהגתי ברכב בזמן ביצוע עבירה. האם עליי לקבל את המצב, לבקש ממנה כסף ופשוט לשלם את הדוח? קצת כואב לי על ההערות והנקודות שיהיו לי כעת במשטרה על שמי. הייתי מעדיפה שהדוח כולו יירשם על שמה של החברה. מה לעשות במצב כזה? כמה ימים יש לי להוכיח את העניין הזה? חשובה לי ההכוונה שלכם. תודה. תוך 30 יום מיום קבלת הדוח, את רשאית לבקש ממטה ארצי או מדור פניות נהגים של המשטרה להעביר את הדוח, להסב את הדוח על שם החברה. אם לא עשית את זה ב30 יום האלה, את יכולה לבקש בקשה להישפט, או אם זו הזמנה לדין, אז זו הזמנה לדין, אני לא יודעת. יכול להיות גם הזמנה לדין מיידי, ולא רק ולא רק ברירת משפט. במקרה כזה, את יכולה לבקש בקשה להישפט, להגיע לשופט, להגיד לו, אדוני, אני לא נהגת. להגיע לתובע שנמצא שם בפונט, ולהגיד לו, אני לא נהגת, יש לי חברה, היא נהגה. אז עדיף כבר להביא איתה תצעיר שלה, עם תעודת זהות שלה, ויספו את זה על שמה, והיא תוזמן. אני צריך את ההסכמה של אותה נהגת שאותה אני מאשים לצורך העניין? אתה לא צריך את ההסכמה, אבל היא צריכה לבוא לבית משפט ולהגיד, עשיתי. זאת אומרת, יכול להיות מצב שבו יש חילוקי דעות, אני אומר, זהו לא אני נהגתי באותו יום, והיא אומרת, זה כן אתה נהג. במקרה כזה, בית משפט יחליט. כן. הוא ישפוט, לדעתי יהיה משפט, ואז הוא יחליט. עכשיו, בית המשפט, היה ויש תצהיר, בכל מקרה יקבל את התצהיר הזה, או שהוא יגיד לפעמים, את יודעת, לפעמים הנהג הזה הוא עבריין מועד, שיש לו כבר כל כך הרבה נקודות, שהוא שכנע את אשתו להגיד שזה היא נהגה רק בשביל לא לקבל את הנקודות. זה לא מעניין אותנו. זאת אומרת, אנחנו גם לא מי שנהג ברכב מעניין. מעניין מי היה הבעלים של הרכב באותה עת. זאת אומרת, אם אני לקחתי את הרכב של קובי, אני הייתי הבעלים של הרכב, זה לא משנה מי נהג, הבן שלי נהג, זה לא משנה. אני אחראית על זה שהרכב אצלי, זאת אומרת, בעצם הרכב הוא האשם. זה לא שהרכב הוא אשם, אתה חייב להביא נהג. אבל זה לא מחמיץ קצת את המטרה של החוק, הרי המטרה של החוק היא להוריד את הנהג המסוכן מהכביש, לא את הרכב, הרכב כשלעצמו הוא לא מסוכן. אז לא הבנת אותי.
הרכב לא אשם, אי אפשר לפנות לרכב. אבל אני, אם אתה נתת לי את הרכב שלך, הרכב הוא על שמך, כן. ואתה אומר, ניצה נהגה ברכב, אז אני אבוא לבית המשפט, ואם אני רוצה להתווכח איתך, אני אתווכח, ואם לא נגיד נכון. אני יכולה להגיד לא, אפילו לא אני נהגתי, נתתי לילד שלי לנהוג. אני יכולה להגיד גם את זה, זה לא משנה. לא בודקים את זה, אבל אני רוצה להסביר משהו לגבי זה. קודם כל, בעבירת מהירות, יש 8 נקודות בעבירה של הברירת משפט הנמוכה. בעבירה של בברירת המשפט, שכבר לא, של הזמנה לדין, זה 10 נקודות. ב-12 נקודות כבר עושים נהיגה נכונה. ב-22 נקודות עושים כבר נהיגה מונעת. זאת אומרת, יש לנו איזה 2 קורסים לעשות, וב-36 נקודות עושים לנו את הרישיון. שזה עוד איזשהו פן ענישתי של משרד הרישוי למי שעובר עבירות. עכשיו, אסור לצבור נקודות, חד משמעית. אם אני עוברת את ה10 נקודות, ותוך 2 למשל לא היו לי שום נקודות, זה יימחק לי. אבל אם אני ממשיכה לצבור, עד ה-22, אני צריכה כבר, יש לי 4 שנות צבירה. וואו. ו4 שנות צבירה זה הרבה זמן. זאת אומרת, להשתדל לא לעבור עבירות, ובטח אם אתם לא משכנעים שעשית את העבירות האלה, שווה ללכת לעורך דין, ושווה ללכת למשפט, ושווה להוכיח, כי אחרת, ב-36 נקודות, זה 3 חודשי פסילה, אוטומטית ממשרד הרישוי. ואם אחרי זה עוברים עוד הפעם, אז 9 חודשי פסילה. לא נעים, בקיצור, התשובה למאזינה, דברי עם החברה שלך, חביאי תצהיר או תא לבית המשפט והוכיחי שזה לא את זאת שנהגת, חבל על 8 הנקודות האלה במקרה הטוב, או 10 במקרה הרע. ניצה כהן, היה לי תענוג גדול. אגב, מאזינים רבים שואלים אותנו איך מגיעים אלייך, איך אפשר להתייעץ איתך באופן אישי, אז כמובן שיש לך, כמו לכל עורכת דין מכובדת, אתר אינטרנט משלך, חפשו בגוגל ניצה כהן, עורכת דין, ואני בטוח שתוכלו להגיע בקלות. אנחנו מאחלים לכם בהצלחה בדרככם זו. נודה לצוות שלנו, ליוראי פיקר ולאלעדי בילו. ניצה, תודה רבה לך. המון תודה לכם. רק נזכיר לכם שאתם יכולים לשאול אותנו כל שאלה, אנחנו ננסה לעזור ולפתור, או ספרו לנו על מקרים שקרו לכם. מה עושים? פשוט סמסו את השם שלכם ואת המילים ניצה וקובי ל-055-7102. אנחנו נעלה לשאלה שלכם או נעלה אתכם לשיחה. שוב, 055-7102. דרך נוספת היא כמובן עמוד הפייסבוק שלנו, רצועת המומחים של רדיו תל אביב 102 FM. גם שם תוכלו לכתוב, להגיב ולהיות איתנו בקשר. ניצה, תודה רבה. המון תודה. היה לי כיף.